שלום שלום, כאן דבי קצה, ואתם מאזינים לעוד פרק בפודקאסט המתקצבת. תוכנית שבה אני מסבירה, בשפה מובנת, עניינים שונים הנוגעים לכיס הפרטי שלנו, נותנת טיפים והמלצות, ומביאה את הדעות שלי לפעמים. הכל במטרה לעזור בניהול חיים מאורגנים וטובים יותר מבחינה כלכלית. רק עצות שימושיות ופרקטיות, וקצת מוטיבציה לנשמה. הפרק הנוכחי לקוח מרעיון שנתתי לרות באשר בתוכנית רות סוף, ברדיו כל רגע. האזנה נעימה. מקווה שתיישמו. טיפ צרכני. כן, טיפ צרכני, ודיברנו ככה בפתיח, הבטחתי לכם, היום יוצאים לחופש הגדול, וחופש גדול זה כיף, כיף אפילו מאוד, אבל אתם יודעים, זה גם הוצאות, ואני רוצה שנעזר בדבי קצב, יועצת לניהול כלכלי אישי, שתיתן לנו כמה טיפים על איך לנהל את ההוצאות שלנו בצורה כזו נכונה בחופשה, שנוכל לצאת מזה בשלום. כי ישר אחרי החופשה כבר מגיעים החגים, שעל זה אנחנו נעשה פינה אחרת. אז ערב טוב, דבי. ערב טוב, רות, ולמאזינים. תגידי רגע, את יודעת, אנחנו שומעים כל כך הרבה עכשיו את כל עניין המחירים בשמיים, שמבקשים מאיתנו. אני... לסיום החלטים. כן, לסיום החלטים, וכאילו מצד אחד אני אומרת, ליבי עם כל התיירות פנים שלנו בארץ, ואני באמת רוצה לפרגן ולתת, ושבאמת, שגם הם ייצאו מכל המשבר קורונה. אבל, ויש אבל מאוד גדול, גם אנחנו במשבר קורונה, זאת אומרת, בואו תראו גם אותנו כפרט, אני מבינה שאנשים לא רוצים לחזור לעבוד במלון ואתם צריכים לשלם הרבה כסף למנקה, אבל בואו, יש איזשהו גבול מסוים שאת אומרת, אוקיי, אז אם זה המחיר שלכם, אז אני לא אצלכם, ואני לאורך השבוע כבר נתתי, וגם מחר אני עומדת לתת המלצות על בילויים אחרים. יש גם אוהלים ממוזגים וכל מיני דברים כאלו. יש הרבה עכשיו קבוצות של החלפת דירות בתוך הארץ, גם שם אני כאילו כל הזמן מוזמנת, יש לי לכל מיני קבוצות כאלה בפייסבוק, שזה גם אלטרנטיבה. שוב, אני איתך, אני גם ליבי כואב, אבל כשצריך בסופו של דבר לנהל תקציב, ואתה כן רוצה לצאת לחופשה, אתה צריך להיות יצירתי, ואם מחירים 20 אלף שקל לשלושה ימים עם שני ילדים, ואין לך את זה, אז אתה חייב להיות יצירתי. אז אין ספק. כן, זה גם, את יודעת, את גם צריכים לחשוב שזה 20 אלף שקל, נגיד, את סוגרת שם שבוע, בסדר? כאילו, ארבעה ימים במלון, עוד יום אחד שאני בבית, עוד יום זה, אבל כאילו, החופש הוא חודשיים. יש שבועות אחרים. כן, בדיוק, וכאילו, בואי נודה על האמת, כי דיברנו בתקופת הקורונה, שהילדים היו הרבה בבית, ושאומנם בין סגר לסגר, ובכל זאת, זה הוצאות, זה אם זה מזון יותר, ו... כל שאר ההוזעות, מזגן, חשמל, בדיוק. נכון. אז אין ספק שזה זמן לנהל את ההוצאות בצורה הרבה... אם לא ניהלנו אותה בצורה, את אותן, את ההוצאות בצורה אדוקה עד עכשיו, בעקבות הקורונה, אז עכשיו זה ממש SOS, מה שנקרא. כי באמת בפנינו 8 שבועות, לא ספרתי בדיוק אם זה 8 או 9, אבל זה 8 שבועות, חודשיים של חופש. תחשבי שתלמידי החטיבות העליונות, כמו הילדים שלי, כבר שבועיים בבית. כן, לקחי בחשבון שגם ישר אחרי החופש זה החגים. נכון, כאילו ספטמבר כולו חגים. יפה. אז אני, תראי, כמובן שכל הרעיונות והטיפים והמלצות שאני רוצה לתת, מאוד מאוד תלויות בגילי הילדים. כן, כמובן. ככל שעדים יותר קטנים, אז רוב הכסף, או בוא נגיד ככה, הרבה כסף, הולך על הטיפול, ההשגחה, המסגרות, במיוחד אם ההורים עובדים, ורוב ההורים עובדים, במיוחד עכשיו שמסתיימים החלטים, אז הם צריכים לשלם לקייטנות, בית ספר של החופש הגדול, בייביסיטר, מה שזה לא יהיה, וזה אלפי שקלים פר ילד. אוקיי? ותוסיפי על זה שעדיין רוצים קצת לעשות איתם דברים, אם זה נופש ואם זה סתם במרכאות, כן? פעילויות של חופש גדול, אם זה... גם עכשיו אפשר ללכת, את יודעת, לסרטים, בדיוק. אפשר להסתובב בקניון. מה שלא היה לנו שנה שעברה כמעט. כן. אז חופש שעבר.
אז יש את ההוצאות האלה, ואם זה ילדים יותר גדולים, בני 10 למשל, כמו שלי יש, אז הם, רוב הבילויים שלהם זה הם בעצמם, לא צריך להוציא כסף על השגחה, אבל הבילויים שלהם הרבה יותר יקרים, כל בילוי כזה יכול בקלות להיות 100 שקלים, כל יום שהם יוצאים. ואוכל? כן, תלוי מה הם יוצאים. בדרך כלל הם יעשו או סרט ותדעת, ופופקורן ושתייה, או יצאו באמת לאכול. כן. וספיפי לזה לפעמים מונית, כי הם חוזרים מאוחר בלילה, בום, 100 שקל. נכון. וזה פעם אחת. אז תראי, מה שאני רוצה להגיד, באמת אני אומרת את זה כבר הרבה מאוד שנים, ואני חושבת שאנחנו דיברנו על זה גם בעבר, זה הזמן לעשות מה שנקרא ישיבה משפחתית, עם הילדים, גם אם הם קטנים. ולתכנן את החופש, ממש להסביר, אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים את החופש הגדול, יש בפנינו הרבה מאוד זמן, בואו תגידו קודם כל מה אתם רוצים, מה בא לכם לעשות. ופשוט לרשום את הכל, לפי ילד, ממש מין wish list כזה לפי ילד. כמובן שאם ילד אומר, אני רוצה טיול לדיסנילנד, או כל מיני דברים שהם ממש לא ברי ביצוע, בטח לא כן. בחופש הזה, אם זה מבחינה כלכלית או בגלל הקורונה אגב, אפשר לרשום את זה, לשים את זה בנוט בטלפון לחלום כזה לשנים הבאות, כן. להסביר בעדינות שזה לא אפשרי. עכשיו אנחנו מדברים... להתחיל קופת חיסכון. נכון, אבל בואו נדבר כרגע, כי את יודעת, ילדים זה עכשיו, הם לא חושבים קדימה כל כך הרבה, להסביר בעדינות שזה לא אפשרי, ולכוון אותם לדברים למה אנחנו מתכוונים. אם זה לכל מיני פעילויות שיש בעיר או ביישוב שלכם, ואני ראיתי שיש הרבה מאוד פעילויות דרך באמת העיריות, הרשויות המקומיות, חלקם, את יודעת, בחוץ ובחום, אבל חלקם טובות, יש כאלה שהן לא זולות, לא חינמיות, אבל הן בינוניות, פשוט לרשום אותן ממש, יש גם באתר שלי, יש לי מין דוגמה כזאת, ולרשום את הפעילויות היותר יקרות, בסוף הרשימה. פעולה יקרה, נגיד, יכולה להיות כמו ללכת לפארק מים עם כל המשפחה, זה יכול להיות עלות מטורפת, כן? זה כמה מאות שקלים. כן. ממש לעשות כזה wish list לכל ילד, פעילות חינמיות, בינוניות, ביוקר שלהם, והיקרות. ותוסיפו גם את הרעיונות שלכם, של דברים שאפשר, אולי שהם פחות כיפי מבחינת הילדים, אבל עכשיו, עם כל הזמן שיש, אז זה הזמן לעשות אותם. אם זה לעשות פרויקט של לסדר משהו בחדר, למיין דברים, לעשות חזרה על איזשהו מקצוע בלימודים שקצת מתקשים איתו. בעיקר בשנה כזאת שהלימודים לא היו משהו. גם, את לא צריך מורה פרטי. זהו, רציתי להגיד לך, למרות שלפעמים זה עוד הוצאה, כי לקחת מורה פרטי. אני יודעת שהרבה בתי ספר וגם משרד החינוך, יש ממש באינטרנט הרבה לומדות כאלה כדי לעשות חזרות על המקצועות, ללא כסף בכלל, פשוט אולי צריך לשבת איתם, כן, זה כן. מהבית אבל. נכון. כי גם הקטע הזה של הקורונה פתאום שחזר דווקא לחינוך, הוא מפחיד פתאום, את יודעת, אנשים, אני חושבת שהורים חושבים עכשיו פעמיים, האם אני אשלח את הילד שלי לאיזושהי קייטנה ואני... את יודעת, בכל זאת, זה יכול להיות אחר כך בידוד של שבועיים בבית, ואם זה ילד צעיר, אז צריך להישאר איתו. צריך להיות הרבה פעילויות לבית. כן. אם אפשר, אז עוד פעילות שעוד פעם תלויה, תלוי גם, את יודעת, בקורונה, וילדים מחוסנים או לא, אבל לישון אצל חברים או אצל משפחה, ושהם ישנו אצלכם, זה גם כיף ולא עולה כמעט כלום. יש הרבה רעיונות לעשות בבית. אני זוכרת שפעם את ואני דיברנו באחת מהגלגולים הקודמים. כן. וכן, דיברנו על הקטע הזה של החלפה, זאת אומרת שכל פעם אימא שאנחנו, אימא אחרת או אבא אחר לוקח יומיים חופש וקבוצה של ילדים. כן, זה לא פשוט, אגב, זה לא פשוט לעשות את זה, אני חושבת כאימא. לשמור על ילדים של אחרים, אלא אם כן אני ממש מכירה. לא, זהו, אני חושבת שרק שהיום עם הקורונה והכל זה יכול לקרות רק אם מכירים. נכון, אם אתם כאילו חלק מהקפסולה. כן. אז אני אומרת, צריך, קודם כל שיהיה לכם ממש מאגר כתוב של רעיונות לדברים שאפשר לעשות בבית עם הילדים. כמו שאמרתי, משחקי קופסא, אם זה אפייה, ללמוד איזה תוכנת מחשב, איזה אפליקציה, שהם ילמדו אתכם, שאתם תלמדו אותם. כמובן, תלוי מאוד בגיל הילדים, ובסופו של דבר, נניח באמת הקורונה ככה תוריד את הראש, בסופו של דבר, כדי באמת לעמוד באיזשהו רף הוצאות, בוא נגיד סביר, כן. צריך לשלב פעילויות של בית שהן כביכול זולות או בחינם,
פעילויות לא יקרות או בינוניות, או אפילו חינמיות מחוץ לבית, ואיזושהי פעילות גדולה או יקרה פעם בשבועיים נניח, איזה פארק מים או באולינג לכל המשפחה, גן חיות, וגם אם הולכים לכל המקומות האלה, כמובן לבדוק במועדוני צרכנות, אם יש הנחות, ויש הנחות היום בהמון מקומות, לא להגיע למקום ואז לקנות כרטיס, לקחת איתכם כמה שיותר אוכל מהבית, חטיף, שתייה, לקנות בחוץ, לא יודעת, קרטיב. ואם באמת הפעילות הגדולה היא ארוחה בחוץ, אז זאת הפעילות, הולכים למסעדה. היום, תראית, מסעדה עם ילדים, עם שלושה ילדים, זה 400-500 שקל, זה חתיכת פעילות גדולה. אני גם חושבת, דבי, שבאמת, אני, תראית, לא נעים להגיד כל הזמן הדור של היום, הדור של היום, הדור של היום, אבל באמת, כאילו, אני רואה את ההבדל בין הילדים שלי, שהייתי לוקחת אותם לקמפינג בים, וזה היה בשבילם וואו, והיום כבר אם את מציעה קמפינג בים, ואין שם איזה משהו מעבר לזה, איזה ספורט ימי או משהו כזה, זה כבר בכלל לא וואו. אז כאילו, אני חושבת שהגיע הזמן לנסות לחזור קצת אחורה. תראה, אני חושבת שאם אתם משפחה שעושים את זה בשוטף של קמפינג וטיולים ברגליים, אז אין סיבה שלא ירצו לעשות את זה, עוד פעם, תלוי גיל. כי באיזשהו גיל הם לא רוצים לעשות שום דבר עם ההורים. כן, באיזשהו גיל הם לא רוצים כלום חוץ מלישון עד 2 בצהריים. ולהיות עם החברים שלהם. ואת יודעת מה? בגיל הזה כבר אני אומרת, גם לכו לעבוד ותרוויחו. יפה, אז הדבר הבא שרציתי להגיד, ואת מאוד צודקת, אני איתך לגמרי, למרות שאני מצד שני, אני יכולה להגיד לך שאנחנו לא משפחה כזאת, ולי מאוד חם ולא נוח לי בקמפינג בחוץ. אז כל אחד צריך גם להתאים את זה לאוף, ואת לא רוצה גם לסבול. כן, לא, אבל היום דבי יש, באמת אני אומרת לך, יש אוהלים. קלמפינג, מה שנקרא. כן, יש אוהל עם מזגן, שהוא נמצא בתוך מתחם מסוים, זאת אומרת, זה לא, את לא באמצע המדבר. אני חושבת שזה גם לא כזה זול, אני ראיתי כתבות על זה שזה לא כזה זול כמו שפעם היה. אבל זה הרבה הרבה יותר זול, בטח ממלון. ברור, בגלל זה יש את, זה אחד מהפתרונות היצירתיים שאפשר לעשות. וכמובן, כמו שאת אמר, מגיל 14 אפשר לעבוד ורצוי לעבוד. עוד פעם, אני לא יודעת כמה הקורונה תגביל השנה את האפשרויות התעסוקה לגיל הזה, וגם אם הם עובדים, אוקיי? וזה אני אומרת לך בתור אמא לשני מתבגרים, אני מאוד הגבלתי את הבילויים שלהם מבחינת גם עלות ותדירות. כי כמו שאמרתי, כל יציאה כזאת זה 100 שקלים, ואני הסברתי להם שזה בעצם מגיע מהתקציב שלהם. קצת העליתי להם את הדמי כיס והם עובדים, או יעבדו, ואז זה מתכזז להם. זה לא כל דבר מאיתנו, זה לא כל יום, אנחנו לא כספומט. וגם אני מועדת אותם לעקוב אחרי ההוצאות של עצמם, לרשום אותם או באיזו אפליקציה, כדי שאחר כך לא יגידו, אבל לא עשיתי, כאילו לא עשיתי שום דבר. לעשות להם רב-קו, אגב, אם הם באים ונוסעים לבד, אז זה גם מאוד מוזיל. עוד דבר, עוד רעיון, זה לילדים מגיל 12 אפשר כבר לעשות כרטיס נטען, מין כרטיס דביט כזה, שאתם טוענים את התקציב, לא לטעון את כל התקציב לקיץ כמובן, נגיד לעשות את זה ברמה חודשית, או זה מלמד אותם להיות מחושבים. בדיוק, ואז הם יודעים, יש להם 200 שקל בכרטיס שהעברנו, זה 200 שקל לשבועיים הקרובים, ואז הם משתמשים בזה. אפשר עוד לעשות משהו עם הילדים, שגם קשור לחינוך כלכלי, לסדר, אם יש להם נגיד הרבה מטבעות, הילדים שתמיד יש מלא מלא מטבעות, אז רצינו לקחת אותם לסופר לעשות המרה של המטבעות לשטרות, כי זה יותר קל לילדים הגדולים יותר עם שטרות. אז ממש עשינו פעילות כזאת של לסדר אותם בתבנית ביצים לפי המטבע. או למחזר בקבוקים. מה זה? למחזר בקבוקים. בדיוק, וגם ההורים שמקשיבים לנו כמובן, תעקבו אתם בעצמכם אחרי ההוצאות שלכם בקיץ, תרשמו גם אתם באפליקציה או באקסל, ותבדקו כל הזמן מול התקציב את עצמכם, מול חשבון הבנק, מול כרטיסי אשראי, שאתם לא ממקסמים מסגרות, ואם אתם, נראה לכם שאתם עומדים לחרוג, אז תיכנסו לעוצר פעילויות בתשלום, פשוט זהו. וזה, אם תעשו את מראש את התיאום ציפיות הזה, בישיבה המשפחתית הזאת מול הילדים, יהיה הרבה הרבה יותר קל. עכשיו, השאלה שתמיד נסגרת, אבל שנשאלת, מאיפה הכסף? נכון? אז יכול להיות שתצטרכו לשחרר איזה חיסכון, אם יש לכם. אוקיי? זה הזמן. אם נשאר לכם איזשהו חיסכון שלא הוצאתם אותו בקורונה, זה הזמן. מה לא לעשות? לא לענות לטלפונים שאתם מקבלים, שמנסים להציע לכם הלוואות מכל מיני מקומות או אס-אמסים. ממש לא. אם אתם צריכים הלוואה, אז לעשות את זה בזהירות.
לבדוק בדיוק מה כבר יש לכם, איך תחזירו את זה, מאיפה, יש כל מיני אפשרויות לקחת הלוואות היום, אם זה מקרן ההשתלמות, אם זה מהבנק, אם זה מכרטיס האשראי, אבל לבדוק ולעשות שיעורי בית, לעשות מחקר שוק. לא, כי מתקשרים ואומרים, מגיע לכם הלוואה והנה, בום. כן. ועוד דבר, זה גם לא הזמן לקניות גדולות או להוצאות גדולות שלא קשורות לילדים ולחופש. אם אפשר למנוע או לדחות, אפילו אם זה, לא יודעת מה, טיפול שיניים גדול או משהו שנשמע נורא חיוני, אבל לדחות את זה לאחר כך, כי גם ככה הוצאות גדלות בלי שאנחנו... יש גבול לכמה שליטה אנחנו יכולים, את יודעת, לכמה דברים אנחנו יכולים להגיד לא. וגם תשלומים צריך בסוף לשלם. בדיוק. אז כל דבר לבדוק איך זה ישפיע לכם אחרי החופש. כן. זה בערך הטיפים. יש עוד המון דברים ורעיונות, אבל... כן, אפשר להיכנס אלייך גם לאתר שלך. נכון, וזה מתחיל בישיבה המשפחתית עם הילדים. ממש לשבת איתם, שהם יבינו שיש הרבה ימים, אבל יש גם הרבה דברים שלא כל דבר עולה כסף, ואם שמים את זה מול העיניים אחר כך על המקרר או משהו, כן. אז בימים האלה שאום, מה אני עושה היום, מסתכלים על הטבלה הזאת, על הלוח הזה שעשיתם, ואום, הנה רעיון, את זה לא עשינו, בוא נעשה את זה. זה לי זה עזר כשהם היו קטנים מאוד, כי באמת יש ימים שאת קמה בבוקר, ומה אני עושה איתם היום. כן. וזה מאוד עזר לי, שהיה לי את כל הרעיונות האלה, כי תדעת, שאת בלחץ כל הרעיונות פורחים לך מהראש, כשזה מול העיניים, אז הנה, וואלה, נעשה את זה היום, וככה... גם אפשר, תדעת, לסמן מה שעשינו, אז גם הילדים רואים שאנחנו עושים, ולא בסוף הקיץ יהיו התלונות, לא עשינו כלום, הקיץ הזה. בדיוק, צריך את הויזואליות הזאת, של כל הדברים שעושים. אפשר גם, תדעת, אם הם נורא קטנים, אז לאסוף את הכרטיסי כניסה, ולהדביק אותם, ולעשות מזה ממש כחגיגה כזאת של, וכמובן צילומים וזה, והנה כל הדברים שעשינו, זה לא שלא עשינו כלום. נכון, וגם, תדעת, אין מה לעשות, באמת אנחנו בתקופה לא כל כך פשוטה, ואפשר לשתף את הילדים. זה, נכון. אפשר לשתף את החבר'ה שהשנה הזאת רבים, כן, השנה הזאת אנחנו בתקופה לא ממש רגילה ופשוטה, ולכן אנחנו צריכים קצת כל אחד לתת משלו, וזה נכון. יכול להיות זו שיחה סופר חשובה, כן. וסופר לגיטימית, ואפשר לעשות אותה עם ילדים, גם יותר ילדים יותר קטנים, אפשר לעשות אותה ברגישות ובכיף, נכון. לא לפחד מלעשות אותה, לא להגיד אין לנו כסף כמובן, לא, לא, בסדר. כאלה, כן. אבל להסביר שצריך לחשורים בצורה יותר עדינה. דבי, אני כבר מזמינה איתך שיחה הבאה לקראת אמצע אוגוסט, כי כבר בספטמבר אנחנו בחגים, אז כאילו, איך אנחנו מתארגנים לחגים כאלה שהם כל כך צפופים וקרובים, ונראה לי שאנחנו אני נצטרך... אני כבר מתחילה לרשום רעיונות. כן, אני חושבת שהרעיון הראשון הוא פשוט לוותר על מתנות. אף אחד לא מביא מתנות, וואי, ואז אין תחושה לא נעימה. איך את מכירה אותי כבר. כן, בדיוק. פשוט לגמרי. מתחילים מזה שאף אחד לא מביא מתנה. לא האורח, לא המתארח, לא הסבתא, לא הדודה, אף אחד. אני איתך לגמרי. אוקיי. נגיד את זה שוב. כן, כן. אני כבר רושמת לי. דבי קצב, יועצת לניהול כלכלי אישי. תודה רבה לך. בשמחה. ביי, ושיהיה חופש נעים. ביי. אז שוב אני דבי, תודה על ההזנה. אני מקווה שתיקחו טיפ או שניים מאלו שנתתי ברעיון ותיישמו אותם בחייכם, ולא רק בגלל הקורונה. אם יש לכם שאלות או נושאים אחרים הקשורים לניהול תקציב, לכלכלת משפחה, לניהול כלכלי אישי, שתרצו שאסביר בפודקאסט, אז פה בסיכום הפרק יש שאלון, הוא אנונימי, אתם יכולים לרשום איזה שם שאתם רוצים, את השאלה שלכם, ואני בטוחה שאחרים גם יכולים ללמוד ממנה, ואתם תקבלו מענה לסוגיה שמעניינת או שמטרידה אתכם. אתם מוזמנים גם להירשם לקבלת עדכונים לגבי פרקים חדשים בפודקאסט, פשוט תלחצו על כפתור הפולו או הסאבסקרייב. Bye bye time.